קודם כל אני רוצה להגיד תודה בשביל שאני מדבר כאן. אמיר הוא המליץ עליי, אז אני רוצה להגיד לו תודה. ושמוליק שהזמין אותי לדבר כאן. תודה רבה לשניכם. וכל אלה שפה הם נמצאים, שבמקום ללכת לאכול ארוחת צהריים, שאשתי הלכה לאכול עכשיו, אני לא יודע איפה היא, כי היא יצאה לאכול, חשבנו שיש לה עוד חצי שעה. התקשרתי וסגרה את הטלפון, כי הרב לא הגיע אז אני מדבר. אוקיי, אז אני רוצה להגיד לכם תודה. ותודה לכולכם שלא הלכתם לאכול, ואני גם רוצה להתנצל, כי העברית שלי לא מצוינת, אני מדבר על מצוינות, אבל העברית לא מצוינת. אשתי ואני עשינו עלייה לפני 3.5 שנים, נתתי הרצאות בכל העולם, אבל כולם זה היה באנגלית, לא בעברית. זה רק הפעם השנייה שאני מדבר בעברית. הפעם הראשונה זו הייתה השנה שעברה, שדיברתי כאן בבר אילן, נתתי הרצאה בעברית, וכנראה שאף אחד לא הבין אותי, לכן שאלו אותי לחזור היום ולדבר באנגלית. אז אני מתנצל מראש, מקווה שתבינו מה שאני הולך להגיד. עכשיו, מצוינות זה הנושא שלי. אני אדבר על גהות, אבל מה זה גהות? רגע שנייה. אוקיי, בטיחות, גהות, מצוינות. עכשיו, על בטיחות וגהות, אני לא יכול ללמד אתכם שום דבר, רק להגיד לכם שזה מאוד מאוד חשוב לכולם, כי החיים שלנו תלויים בזה. אז אנחנו מצפים מכם ומכל אלה שעוסקים בזה, שתעשו עבודה מצוינת בזה. כי אם לא, אנחנו מתים. ממש כל כך חשוב שנהיה בטוחים ושיהיה לנו בריאות והכל. זה הכי בטוח. ואני יכול להגיד לכם שעשינו עלייה מאנגליה, ואנגליה נראה יותר בטוחה מלגור באירופה. אבל אין מקום יותר בטוח, שאנחנו מרגישים יותר בטוח מכאן בארץ ישראל. זה מקום הכי בטוח. אז על הבטיחות והגהות אני לא יכול ללמד אתכם. מה שאני כן יכול לתת לכם נושא זה על מצוינות. למה אני יכול לדבר על מצוינות? בייחס, what is the ייחס הזה? אני עבדתי בהצלם הראשי for Queen Elizabeth בשביל investitures, זה הכנסות, התוארים לאנשים הכי חשובים בבריטניה ובקומונוולת' הם מקבלים תואר, כמו שמקבלים פה של הנשיא, אבל אני חושב פה בנשיא זה מאוד קטן, זה פעם ראשונה כמה תוארים. שמה באנגליה זה מאות אנשים 25 פעם בשנה, וקיבלתי את החוזה לפני 23 שנים, כי היינו פה כבר 3.5 שנים, לפני 23 שנים קיבלתי את החוזה, בזמן הזה צילמתי 43,000 אנשים עם משפחותיהם, שזה בערך 170, זה 4 אנשים תמיד היו שם, שקיבלו את התואר, זה 170 אנשים, 70,000 אנשים, 170,000. והמטרה שלי לא הייתה סתם לצלם אותם, כי זה כל צלם יכול לעשות את זה. קיבלתי את הכבוד הגדול הזה להיות הצלם הראשי, כי ידעו פה עליי שאני מצלם באופן מצוין. והמטרה שלי היה לצלם כל איש ואיש מה-170,000, שיהיה להם התמונות הכי מצוינות שהיה להם בחיים שלהם. זו המטרה שלי. ולא רק זה, לא רק שיהיה להם את התמונות היפות ביותר בחיים שלהם, גם שיהיה להם את השירות, הסרוויס, הכי טוב שיכולים לקבל. ואנשים שיהיה להם את הקונטרקט לפניי, מצאתי שהם עשו את האנשים, קיבלו את התמונות שלהם 30 יום אחרי שקיבלו את האות הצטיינות. אני אמרתי להם, שלחתי בשביל הרעיון, אמרתי, אצלי לא יחכו 30 יום, אצלי יהיה להם את זה למחרת. ואפילו אם צריכים את זה באותו ערב, כי יש אנשים שבאים מחוץ לארץ מכל העולם לקבל את האות, אני אהיה את זה באותו ערב. ידעתי שאני יכול לעשות את זה, אין דבר שלא יכולים לעשות.
אז זה היה מצוין. ובכל 20 שנה, יכול להיות, אני לא בטוח כי לא ספרתי, מאוד קשה לספור, אבל יכול להיות מה-173,000 נשים שצילמתי, יכול להיות שיהיה לנו 10 תמונות, 10 תלונות. 10 תלונות, בסך הכל. כי השירות הייתה כל כך מצוינת, והתמונות כל כך טובות. אז זה היחס שלי שאני יכול להגיד לכם, למה אני יכול לדבר על מצוינות. ואני רוצה היום להגיד לכם איך לקבל את זה, כי כל אחד יכול לעשות את זה. אין דבר שאתם לא יכולים לעשות. כל אחד יכול לעשות את זה. אז אני אגיד לכם איך, כיצד להשיג. אז עכשיו אני אביא לכם את התמונות שלי, אולי נכבה את האורות, ואני אביא לכם הסלייד שואו, זה 5 דקות. תראו את הסוג של תמונות שלקחתי. בהתחלה זה התמונות שהיה בתוך הסטודיו, ואחרי זה אתם תראו את התמונות שלקחתי מהמלכה, היא הייתה אחת הקליינטים שלי. Tree
זה כל המשפחה המלכותית מקדימה וכל הראשי ממשלה של בריטניה שהיו חיים בזמן הזה לפני כמה שנים. אוקיי. תודה רבה. אוקיי, אז נחזור לנושא שלנו היום, כי זה לא צילום, זה מצוינות. אוקיי, כיצד להשיג את זה? כי זה מה שהכי חשוב. עכשיו, ההבדל בין טוב, מצוין, זה לא הבדל גדול, זה ממש קטן. כי אם כבר עושים משהו שזה טוב, שאתם יודעים לעשות את זה טוב, אין סיבה שלא תעשו את זה מצוין. זה הבדל מאוד קטן. במרוץ סוסים, באנגליה קוראים לזה שהסוס הראשון ניצח, it may have won by a nose. זאת אומרת, יכול להיות שניצח באף, קוראים לזה אף, כי זה יכול להיות כל כך טיפה. הגודל של אף שהסוס הראשון ניצח, מקבל אלפים או מיליונים. הסוס השני, שום דבר. ומה זה כל כך קטן? אתם יודעים, בכדורגל, שער אחד, וזה יכול להיות ההבדל בין הקבוצה הכי טובה, קבוצה שמדברים ומוכרים את השחקנים שלהם בשביל מיליונים, במיוחד באנגליה, או ששום דבר, שזה סתם הרון הזר. אז ההבדל מאוד קטן. המטרה שלי, לתת לכם עצות איך להגיע להבדל הקטן, אז לעשות את זה בשביל שזה יהיה מצוין. וכולנו צריכים מצוינות, אם זה בבריאות, בבטיחות, בלימוד, בהוראה, בהכל. צריכים להגיע למצוינות. איך מגיעים מצוינות? עכשיו, יש saying, אמרה באנגלית, במיוחד באמריקה, ששמעתי את זה פעם ראשונה, it's your attitude, not your aptitude, that determines your altitude. עכשיו, הסתכלתי במילון את המילה aptitude, ואין ממש, your attitude, אין ממש מילה שממש בדיוק אותו דבר. אז ניסיתי, תרגמתי את זה בעצמי, לפי מה שאני חושב על זה, וזה הרושם, זה הגישה, המקצועניות והיחס שצריך להיות מצוין. וזה, ארבע הדברים האלה, זה בערך מסביר מה זה attitude. You have a good attitude or bad attitude. וזה מה שחשוב. זה לא הכישרון, כי יש הרבה אנשים שמוכשרים, זה לא שהם הגיעו עד הסוף, יכול להיות שהם לא הגיעו. ויש אנשים לא מוכשרים, שכן הגיעו עד הסוף, הכי טובים בעולם. ושכל מה שהם עושים, הם עושים דרך מצוינת. אז זאת אומרת שזה הרושם המצוין, לא הכישרון שיכול להביא אותנו למקום הראשון. והרושם הראשון שאדם רואה בין אדם אחר, זה הרושם הנצחי. אם מישהו נכנס לחדר, והוא בא בשביל לקבל עבודה, בן אדם הזה נכנס לחדר, והוא שמראיין אותו, רואה אותה או אותו, הדבר הראשון שרואים, זה הרושם שנשאר להם, כמה שניות הראשונות. ואם הרושם טוב, זה מצוין. אז יש להם כבר יותר גבוה, יותר קדימה, ממישהו שבא עם רושם רע. מישהו נכנס בשביל משרה בבנק. הוא נכנס בשביל הרעיון, ויש לו ג'ינס קרועים עם חורים, אני יודע שזה מאוד מודרני, אבל עם חורים בתוך הג'ינס, עם לא מגולה, אני יודע שזה מודרני, אבל אז הבן אדם הזה צריך להיות ברעיון ולהוכיח שהוא כל כך פנטסטי, כל כך מוכשר, וכל כך חכם, שהוא יקבל את העבודה. ומישהו שנכנס שנראה טוב, ישר טוב, שמלובש עם חליפה, הבן אדם שהולך לראה אותו כבר יודע שהבן אדם הזה הוא נראה טוב. וזה עושה, אני יודע שזה, אולי זה לא צודק ש- you judge somebody by their appearance, אבל you do judge people by their appearances. אז הרושם הראשון זה הרושם הנצחי, וזה לוקח המון זמן בשביל להחליף את מה שחשבנו על הבן אדם הזה, עד שהיא תוכיח את עצמו או עצמה שיכול לעשות את העבודה הזאת. אבל הרושם הראשון זה הרושם הנצחי. ואני קיבלתי את העבודה בבקינגהאם פלאס, שואלים אותי, איך קיבלת את העבודה? יהודי שומר שבת, קיבל עבודה בבקינגהאם פלאס, שזה כל כך אנגלי, זה הכי
הכי מלוכשי, הכי גדול, זה הכבוד הכי גדול שיכולים להניח. המקצוע בשביל צילום זה הדבר הכי גדול, הקונטרקט הכי חשוב. קודם כל נכנסתי, לא רציתי את העבודה הזאת, כי היה לי המון עבודה בסטודיו, היינו מאוד מאוד עסוקים, וחשבתי, זה בטח יהיה בשבת, לא ידעתי שום דבר על זה, חשבתי, זה בטח יהיה בשבת, אז אני הלכתי שם ובכלל לא התכוונתי לקבל את העבודה הזאת. חשבתי, צלצלו אליי ושאלו אם אני רוצה לבוא בשביל לטוק, איך קוראים לזה? הרעיון. אז אמרתי, בקינג פלאס, 100%. באתי לשם ועשיתי רושם טוב. עשיתי רושם טוב. וזה דבר, אחד הדברים הראשונים שאמרתי להם, כשישבתי שם, אמרתי להם, תראו, אני צריך להגיד לכם שאני יהודי ואני לא עובד בשבת. כי חשבתי, מה, אני צריך לדבר איתם שעה, שעתיים, והיו שם 4 אנשים של המלכה, שישבו ככה מולי על השולחן, והאור היה מאחוריהם, אז הם היו כזה חצי סילואט, והאור היה עליי, זה כמו ש... I'm being interrogated. חשבתי, מה אני צריך לשבת פה שעה, ואז להגיד להם שאני לא אעבוד בשבת? אמרתי להם ישר, תראה, אני צריך להגיד לכם שבשבת אני לא עובד. חשבתי, זהו זה, אז לפחות הייתי בקינג פלאס, אמרתי להם, וזהו זה, תודה רבה, לפחות הייתי שם. אז הם אמרו לי, לא, אנחנו לא עושים את ה-investitures האלה, לא בשבת ולא באף חג של אף דת. אוקיי. זה כבר עניין אותי. אז אוקיי, עכשיו הייתי מעוניין. אם זה לא יהיה בשבת, לא בחגים ולא באף דת, אז אני בסדר. אבל באתי שם עם ביטחון, כי לא רציתי את זה. נכנסתי שם עם ביטחון. ושאלו אותי עוד שאלה, שראיתי 4 אנשים הסתכלו אחד לשני, וממש אהבו את התשובה. עכשיו, אני לא זוכר את השאלה, כי זה מלא שאלות שאלו אותי, אבל אני זוכר את התשובה שנתתי להם. הם שאלו אותי, זה יהיה בעיה בשבילך? אז אמרתי, אין בעיה, זה לא בעיה. זה יהיה, it will be a challenge, it will be אתגר. והם כל כך אהבו את התשובה הזאת, ואני חושב שהתשובה הזאת, בגלל זה, הייתי כבר חצי דרך לשם. אז היה, עכשיו הייתי נכנס והייתי נראה כזה צלם של חתונות, שבאים לחתונות פה עם טישרט, עם ג'ינס קרועים וזה, אני לא חושב שהייתי מקבל שום דבר, לא הייתי מגיע עד השולחן בשביל לשבת, בשביל הרעיון. אז זה הרושם הראשון. עכשיו, יש 5 הדרכים לעשות את הרושם הזה שנכנסים. 5 דרכים. קודם כל, מראה, כמו שאמרתי, איך שהם מלובשים. למה יש חנויות שמוכרים בגדים זולים, ויש חנויות שמוכרים בגדים יקרים? כי הבגד היקר בדרך כלל יושב יותר טוב, ונראה יותר טוב, ואנשים במיוחד הולכים ומסתכלים, ואכפת להם ממש איך הבגד, איך השמלה, איך זה יישב. גברים לא כל כך, כי זה שמים את זה, כן, יהיה בסדר. יהיה בסדר. אבל הבגד והלבוש והתסרוקת והכל שיהיה נקי, שיהיה יפה, זה רושם הראשון. הדבר השני שזה עושה רושם זה תנועה. מי שנכנס. זה רושם, זה נבח. הולכים כזה לקור, לא מסתכלים על הרצפה אולי. נכנסים. כן, היי, everybody. זה רושם, הוא חי, he's alive. הוא בחיים. זה תנועה, זה מאוד חשובה. גם התנועה שאתה נותן יד למישהו. שאנשים, שאני אומר שלום, אז נותנים לי את היד ככה. כמו דת שמת. או בננות, מלא בננות. צריכים לבוא לתת לחיצה על היד, זה צריך להיות לחיצה. או אל תלחץ את היד. ויש עוד דבר מאוד חשוב שאף אחד לא חושב על זה. לפעמים אני לוחץ יד של מישהו וזה רטוב. כי הם מזהים. ואנשים, כל אחד מזהה, אני מזהה, כל אחד מזהה. אבל לפני שהולכים לפגוש מישהו, נגב את היד. שמגיעים עם יד. יבשה. זה דבר מאוד קטן, לא חושבים על זה, אבל על ידי הבת שלי סובלת מידיים רטובות. כל הזמן יש לה ידיים. זאת אומרת, לפני שאת הולכת לרעיון, נגבי את היד שלך כמה שניות, כי גם מעצבים. לא בבגדים היקרים. מאחורה, עשיתי את זה מאחורה, לא כל כך רואים. אוקיי, אז התנועה הזאת. עכשיו, הדבר השלישי זה עיניים.
עכשיו, אני לא יודע אם אתם זוכרים את הפרינסס שנפטרה, דיאנה. אתם זוכרים אותה? אז בהתחלה שהייתה גננת, והייתה הולכת כזה, מושפלת, מסתכלת ככה למטה, היא משהו ביישה, ולא היה את האומץ ושום דבר, אז היא תמיד הסתכלה ככה בצד, בעיניים ככה בצד, אני לא יודע אם אתם זוכרים את זה, אבל זה היה מאוד, היא אף פעם לא הסתכלה בעיניים. אחרי שנעשתה נסיכה והכל, אז היא כבר היה את האומץ להסתכל אנשים בעיניים. וזה מאוד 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 חשוב, שאתה מדבר עם מישהו, תסתכל להם בעיניים, ואתה מדבר עם מישהו, תדבר בעיניים שלהם, הם מדברים שיחה, ואל תסתכל, אני מדבר איתך, ואני מסתכל מה הולך מאחורה, ויש פה אוטו, וזה, או הטלפון שלי, לא, זה לא חשוב. מה שחשוב זה הבן אדם הזה לפניך. כי אם זה הבן אדם הזה, לא חשוב, אז למה אתה מדבר איתו? זה חשוב, את התנועת של העיניים בכלל לא להסיר. וגם, זה גם מראה אם מישהו, מראה מישהו, והם לא מסתכלים לי בעיניים, אז יש שני דברים. יכול להיות או שהם מאוד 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 ביישנים, או שיש להם מה להסתיר. זה גם יכול להיות. אם אתה שואל מישהו, עשית את העבודה שלך? אז היא מסתכלת ואומרת כן. היא מסתכלת ככה, אני יודע שהיא לא עושה את העבודה. היא מסתכלת. היא מסתירה את זה, את הדבר שהיא לא עשתה. כי היא הסתכלה בשביל שנייה. זה מאוד חשוב, אתם יודעים את זה, אז תסתכלו אנשים בעיניים, ואל תפסיקו להסתכל עד שסיימתם לדבר, או שהם סיימו לדבר, ולא להסתכל למקום אחר, כי זה הדבר הכי גרוע. והרבה אנשים מדברים איתי, ואז פתאום אני רואה אותם, את העיניים שלהם הולכים עם מישהו, אולי בחורה עברה, אולי משהו, קרה שם, אז הם מסתכלים משם. אז אני מסתכל, מה יש שם? מה כזה חשוב שם? אז זה העיניים. עכשיו, הדבר הרביעי זה החיוך. כי החיוך יכולים להיות ברוגז איתי, ואני חייך, אין כבר ברוגז. מישהו צועק וצועק וצועק, ואתה מחייך. אז הם לא יכולים להריב יותר, כי אתה מחייך. אז החיוך זה מאוד מאוד חשוב, וזה גם נותן, בן אדם רואה שאתה בן אדם נעים לדבר איתך, או איתך. זה מאוד נעים לדבר איתכם, כי אתה מחייך. ויש 43 שרירים בפנים, שבאים ביחד, שאתה מחייך. הדבר הכי גרוע זה החיוך לא טבעי, כי אז השרירים לא פועלים בסדר, וזה נראה, זה מאוד לא טוב, יותר טוב לא לחייך, אבל צריך להיות טבעי, וצריכים להתעניין באנשים. והדבר האחרון זה הקשבה. למה אלוקים נתנו שני אוזניים ורק פה אחד? כי זה יותר חשוב לשמוע מאשר לדבר. ואם מישהו בא לשמוע שהייתי, לפני שעשיתי את המקצוע להיות בצלם בבקינג פלאס, צילמתי חתונות. אנשים היו באים אליי, משפחות באים אליי לשאול, בשביל לעשות חתונות, מה לעשות בשבילהם. הם רצו שאני אגיד להם, אבל אני רציתי לדעת מה הם רוצים ממני, מה הם רוצים, נתתי להם, אז אני שאלתי אותם שאלות. חוץ מזה מתי החתונה, איפה זה נמצא? תספר לי על העולם, תספר עליכם, איך אתם אוהבים את התמונות? אתם אוהבים פוז, או אתם אוהבים את זה נטורל? מה אתם אוהבים? אני רציתי לשמוע מהם. והרבה פעמים קיבלתי את העבודה בחתונה שלהם, כי הם ראו שאני מתעניין בהם, שאני רוצה לשמוע, ושאולי הלכו לצלם אחר, והוא דיבר על עצמו, אני כל כך טוב, לפני שבוע לקחתי תמונה של בחורה, בחתונה הזאת וזאת. לא מעניין אותם לשמוע את זה, לא מעניין אותם. הם רוצים שתשמע עליך. אז יותר חשוב, מה שאתם עושים, יותר חשוב לשמוע לאנשים מאשר לדבר על עצמכם, במיוחד על עצמכם. זה לא מעניין לאף אחד כמה שאתם טובים, זה מה שאתם עושים, מה שחשוב. אז לדבר זה פחות טוב מאשר לשמוע. תשמעו, אנשים רוצים לדעת ש-you care about them, שאתם רוצים לשמוע מה יש להם להגיד, מה הם רוצים, ואם אתה מתעניין בזה, הם יודעים שאתה תעשה עבודה טובה. זה מאוד פשוט, ככה זה עובד. אני לא יודע אם אתם מסכימים או לא, אבל זה עובד, זה עובד. ויש גם, בעולם, יש שני סוגים של אנשים. אני קורא להם cold pricklies או warm fuzzies. cold pricklies זה קר קוצני, זה תרגולים שלי, אז אני לא יודע אם זה כל כך טוב כמו שנשמע באנגלית, אבל קר קוצני זה מישהו שקר, שלא מחייך, שלא מחבב אותך, שלא מדבר יפה.
והחם חיוכי זה אחד שנעים לדבר איתם. וזה שני אנשים. ויש אנשים שבמחנה הראשון, אבל גם במחנה השני, ואנשים במחנה השני שגם במחנה הראשון. כי לפעמים יש להם בעיות, יש להם דברים על הראש, וזה לא כל כך נחמדים כמו שהיו צריכים. אבל בדרך כלל, the warm fuzzies, אנשים שהחם חיוכי, יותר נעימים, יותר מוצלחים, ויכולים לקבל מהם הרבה יותר עזרה בכל מקום. בעבודה או בבריאות, בכל מקום יכולים לקבל מהם יותר עבודה. והאנשים האלה יותר נעים להיות חברים איתם, כי אם יוצאים איתם החוצה, זה נעים, כי הם חם חיוכי. היה לי פעם מישהו בסטודיו שבה ילדים באו אלינו ואמרו, הם רוצים לתלות על הקיר תמונה של הסבא וסבתא שלהם. רוצים תמונה, וזה היה 5 ילדים, אז הם אמרו 5 תמונות גדולות. אז אמרתי, יופי, מאוד טוב, זה הרבה כסף, 5 תמונות גדולות על בד, על רקמה, בתוך מסגרת. והזוג נכנס, האישה הייתה חם חיוכי, והוא היה קר, קוצני, הוא בא כמו בולדוג, הוא בא לשם, עם הפה ככה, הוא הולך למטה, ממש נורא, חשבתי, והיא מחייכת כל הזמן. למה היא מחייכת אם היא מחותנת עליו? אני לא יודע. אבל היא מחייכת. ישבתי איתה, והם רוצים לקבל good expression, צריכים לדבר איתם. אז שאלתי אותו, הם הילדים שלו, ואמרתי, נחמד שהילדים שלך רוצים לעשות לכם מתנה כל כך יפה. זה ממש לא קיבלתי שום. והיה לי בצד, היה לי כזה בובה בצד עם חוט שהקמיץ אליהם ילדים, הייתי זורק אליהם את החוט וזה, אני מקבל חיוך מהילדים הקטנים, מתינוקות, היה לי כזה הפטנט שלי, אני מקבל חיוכים מהתינוקות. חשבתי, אתה יודע שאנשים נעשים זקנים, הם נעשים כמו ילדים עוד פעם, בסוף הולכים עם חיתולים. חשבתי, כי ראיתי שהתמונות האלה, 5 תמונות על הקיר, לא יהיה לי איך שהוא נראה, הם לא ירצו לתלות אותו על הקיר ככה. אז לקחתי את המקל עם זה בננה גולי כבר, זה היה בובה בדמות של בננה, ומאוד מאוד רך, ועשיתי וואי! בום! וזה פגע לו בראש. אז הוא חייך, כי הוא חשב, איזה משוגע זה? איזה בן אדם משוגע יש לבננה? הוא צחק, הוא חשב, זה אידיוטי. לקחתי תמונה הזאת, וזו התמונה היחידה שיהיה לי, שאני עשיתי 5 קנבסים, 5 תמונות של הקיר, וכשהיא באה לקחת את התמונות, אשתו, היא אמרה לי, צ'ארלס, אני ממש צריכה להודות לך, כי כבר 10 שנים לא ראיתי אותו צוחק ככה. אז זהו, זה החם חיוכי, זה מאוד מאוד חשוב, שנדע שנתחבר עם האנשים האלה. ואנשים שבחם חיוכי הם אנשים שלא משתמשים במילים האלה. אין לנו רשות להשתמש בהם. אני לא יודע אם אתם יכולים לראות את מה שכתוב פה, אבל זה מילים נוראות, ממש נורא. לא, אי אפשר. אינני יכול, אינני יודע, אין לי מושג, אין לי זמן, אינני מסוגל, זה לא הולך. אתה לא יכול לקבל את זה. אף אחד לא רוצה את זה. אני רוצה את זה. אבל אף אחד לא רוצה את זה. זה בלתי אפשרי. לא צריכים אף פעם להשתמש באף מילה מכל זה. לא צריך להשתמש בזה. ואפילו שזה קשה, ואפילו שזה לא מסוגלים, ואפילו שזה... הכל אפשרי. אתם יכולים לשים בן אדם על הירח לפני 20-30 שנה, אז היום 100% הכל אפשרי. ותמיד אומרים אין בעיה. אני שואל, קפה, אני רוצה תה עם לימון. לא, אנחנו לא עושים את זה. למה לא עושים את זה? אוכלים חתיכת לימון, נשים בתוך מים רותחים עם תיילות, לא, אין לנו לימון. אז תלך לחנות, תקנה לימון, תחתוך את הלימון ב-20 שקל, יהיה לי תה עם לימון. או שאני שואל בשביל קפה, ואומרים, זה לא בעיה. בטח זה לא בעיה, מה הבעיה? אבל שאלתי משהו קשה, קפה, ואומרים, וכל הזמן אני שומע את זה, אין בעיה. אין בעיה, אין בעיה. אני רוצה לשאול אותם, למה אתם אומרים, אין בעיה?
צריך להיות בעיה שאני בתוך בית קפה ושאלתי קפה? מה, למה אתם אומרים אין בעיה? אם אני הולך לחנות של סוכריות ואני שואל בשביל קפה, הם אומרים, כן זה בעיה. אבל בית קפה שיגידו לי אין בעיה, אני מוצא את זה מצחיק. ממש מצחיק, אין בעיה. שאין בעיה, זה מאוד טוב, אבל תחזיק את זה בשביל משהו שיותר חשוב. אבל לא להשתמש במילים האלה. אתם יכולים ממש לחשוב על זה. כי מה הבעיה? הבעיה הגדולה שאנשים, הקהל קוצני, אנשים כאלה, שמשתמשים בכל המילים האלה שראינו, שאתה מדבר איתם, הם מדברים איתך, זה עושה סטרס לבן אדם. והדבר הכי גרוע בשביל הגוף שלנו זה סטרס. כולכם יודעים את זה, כל אחד ואחד יודע שצריכים להימנע מסטרס. לעשות דברים שמביאים סטרס, כי זה חרדה, זה דיכאון, לחץ דם גבוה, שפץ לב, התקפת לב ומוות. וכל רופא ורופא יגיד לכם שהדבר הכי גדול זה סטרס, הדבר הכי גרוע לבן אדם. אז צריכים להימנע מזה. אוקיי, זה מאוד קשה, מאוד קל להגיד, צריכים להימנע מזה, אבל יותר קשה לעשות את זה. אני רוצה לראות לכם מה מצגת ראשונה, זה חצי כוס מים. עכשיו, יש לי שאלה. וזה לא השאלה, זה חצי כוס ריקה או חצי כוס מים. זה לא השאלה הזאת, לא. כמה שוקל הכוס הזה? זה השאלה. כמה זה שוקל? מישהו חושב, יודע כמה זה שוקל? אתה לא מקבלים קפה ואורגן, אני מאוד מצטער. אבל... 150 גרם. אוקיי. אני רואה שכן יקבל קפה ואורגן בשביל. אוקיי. האמת היא שלא יודע, אבל מה שחשוב זה לא כבד. אני יכול להחזיק את זה עכשיו 5 דקות, 10 דקות, שעה. אחרי שעה, שעתיים, להחזיק את זה, זה מתחיל להיות כבד. ואחרי יום שלם להחזיק את זה, היד שלי תרדם, או יהיה לי כאבים, אני צריך לקחת כדורים. אז זה לא הכמות, זה הזמן שאתה מחזיק את זה. וזה הולך עם סטרס. כמה זמן שאתה במצב של סטרס, זה מוריד אותך, עושה אותך חולה. זה מאוד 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 חשוב לא להיות בסטרס, להימנע מדברים של סטרספול. והדברים של סטרספול זה להגיד, לא, אני לא יכול, אתה לא יכול לדבר על זה. כי מה זה עושה? אם אני רוצה משהו, ואתה לא נותן לי את זה, אז יש, אולי זה לא ריב, אבל זה ויכוח. ויכוח שאני רוצה, ואתה אומר שזה אי אפשר. ואני אומר, למה זה אי אפשר? לא עושים את זה פה. אף אחד לא רוצה את זה. אבל אני אמרתי, אני רוצה את זה. לא, ואף אחד אחר לא רוצה את זה. אז מה, אני לא חשוב? הכסף שלי לא חשוב? אז זה מתחיל לעשות ויכוח כזה, זה סטרספול. ואני יודע, אנחנו מאוד מאוד אוהבים את הארץ, אבל אומרים המון אנשים שכל הזמן רבים. על שום דבר, רבים על שום דבר, כזה צועקים. אני אומר, מה הבעיה פה? הוא רוצה לשן פה, ואני רוצה... דברים שלא כזה חשובים, אבל רבים על זה. באנגליה יותר רואים אנשים יותר שקטים. הם לא רבים, אולי הם רבים בבית, אולי, לא יודע. אבל בדרך כלל ברחוב לא רבים. ואני גם רואה שמשהו מאוד לזה, למשל אנחנו בבית מלון, והעובדים שמה, עובד אחד צועק על עובד שלי, אולי מנהל, עובד צועק על המלצרית שלא הייתה בסדר, אבל הוא צועק לפניה, הם מלבים, הוא אומר, לא, כן עשיתי את זה, לא עשיתי את זה, מה את חושבת, מה? קודם כל לא לפני אנשים, אני צריך לראות שיש להם שם ריב שם, וחוץ מזה, מה צריך, לצעוק על מישהו ככה? אומרים יפה, אולי עשיתי את זה, אבל צריכים לעשות את זה עוד פעם, כי בן אדם, לא צריכים לריב, כי ריב זה עושה סטרס. וסטרס זה עושה מוות. יש שאלות על זה? יש מישהו להגיד משהו על זה? כי... כן. שמתי את הסרט, חשבתי שאת שאלה. אוקיי, זה הכוס מים. אז הכוס מים, מה שאתה אומר, את הסטרס זה כמו כוס מים. אל תחזיקו את זה יותר מה שאתם צריכים. אתם רוצים, תיקחו... לפעמים יש בעיות וצריכים לטפל בזה, אבל צריכים לראות שלא יהיה סטרס, כי סטרס זה הדבר הכי גרוע בשביל החיים שלנו. אנשים הולכים, עושים טיולים, והולכים ברגל, ורצים, והולכים לכל מקום, למכון, לעשות התעמלות, ועושים הכל בשביל הבריאות, ואז הולכים הביתה ומתחילים לצעוק על כל אחד. אז כל ההתעמלות שעשיתם, זה לא שווה שום דבר, כי אתם יותר בסטרס. אז צריכים ממש להימנע מזה. והדאגה, זה עושה סטרס, שדואגים, כל הזמן דואגים על כל דבר. זה גם, זה מצב של סטרס, זה מביא סטרס. כי זה מנצל את דמיוננו לרעה. ויהיה לי, למשל,
זה נורמלי שזה קורה, שאנחנו דואגים. היה לי משהו, זה בוליקה על העין שלי, והצלחתי שהרופא אמר, כן, צריך לחתוך את זה. זה היה לי חודש שלם עד שהלכתי שם, זה באנגליה, לא כל כך טוב כמו שפה, רפואה פה הרבה יותר טובה. היה חודש שלם עד שקיבלתי את התור שלי אצל המומחית. ובחודש הזה ממש הייתי בסטרס, כי דאגתי כל הזמן, מה עם הסכין שלה, אני יודע איזה סכין זה יהיה, כסכין עם שפיץ כזה, תיארתי לעצמי, סכין כזה, מפלגה כזה, עם שפיץ בסוף, והיא תלך, תחתוך לי את זה, ומה אם תפספס את זה? וזה יהיה את העין שלי. בדמיון שלי, היה לי, החודש הזה, חשבתי כל הזמן בדמיון, איך שזה יהיה נורא, ומה יכול לקרות הכי גרוע, worst case scenario, זה יקרה בתוך העין שלי, ואני אהיה עיוור. זה ממש דאגתי, הלכתי אליה בסוף, אז ישבתי, להגיד האמת, לקחתי כדור הרגעה לפני שהלכתי אליה, כי חשבתי, 100% יקב לי, אז אני יותר רילקס שלקחתי כדור. אז היא באה ומתחילה לעשות משהו כזה, ואני יושב שם, אני ממש לא רוצה להסתכל. אז היא אומרת, זהו זה. מה? כן, עשיתי את זה, זה לך, גמרנו, חתכתי. מה? סיימת, אתה יכול ללכת. וואו. ופה, חודש שלם, אני דואג בשביל זה, אני לא יושן, אני בסטרס, ולא הרגשתי את זה אפילו. זה היה כל כך מהר, זה כמו ברית מילה, אבל זה אני לא זוכר. אבל כל כך... אז מה שלמדתי מזה, וזה לפני הרבה שנים, זה אולי 20-30 שנה שזה קרה, למדתי מזה שזה לא כדאי לדאוג, כי הדאגה עושה הרבה יותר גרוע ממה שהמעשה. שדואגים זה הרבה יותר גרוע ממעשה. זה מנצל את דמיוננו לרעה, שאנחנו נחשוב יותר גרוע ממה שזה. ואחד הדברים בשביל לא לדאוג, זה שלא יהיה בעיות. שנחליף את הבעיות והאתגרים, לא מצאתי את המילה הזאת לפני כן. כי שומעים, כן, זה בעיה. אז מה זה בעיה? זאת אומרת שיהיה מאוד קשה, מאוד מאוד קשה להשיג את זה. ויכול להיות שלא נשיג את זה, שלא נצליח. יכול להיות שנפסיד. יכול להיות שאנשים לא יהיו מרוצים. יכול להיות שיריבו על זה כי זה בעיה. עם כל בעיה, אומרים, זה לא בעיה, זה אתגר. אתגר זה משהו אחר, כי אתגר זה כמו שאם אתה קופץ 2 מטר, אתה מקבל גביע. אתגר יכולים לעשות, כל אתגר יכולים להשיג. רואים את זה. אנשים מקבלים דברים, עושים דברים שאף פעם לא חשבו שהם יכולים לעשות. אבל they put their mind to it, הם החליטו שהם יכולים לעשות את זה, הם קיבלו את זה. אז זה אתגר. אז במקום להגיד את המילה בעיה, שנגיד זה אתגר. ששאלו אותי אז, will that be a problem for you? זה יהיה בעיה שלך? אמרתי לא, אין בעיות, זה רק אתגרים. וזה נשמע הרבה יותר טוב. ועוד דבר שאתם יכולים לעשות, שתתרגלו לעשות דבר כזה, נגיד, זה לא בעיה, זה אתגר, אבל לא בשביל הקפה, כן, אתה רוצה קפה, לא, זה לא בעיה, זה אתגר. לא, אבל שיש ממש בעיה, ואתה הופך את זה לאתגר, אז אחרי שעשיתם את זה, שאתם כן תצליחו לעשות את זה, כי הבן אדם יכול להצליח לעשות הכל, אם רוצים את זה, אם חושבים על זה, שזה אפשרי. אז אחרי שעשיתם את זה, תלכו, תתראו לכם לעצמכם פרס. למשל, עשיתם משהו מאוד קשה. אחרי שהתגברתי על האתגר הזה, ניסה לאילת בשביל יומיים. שוק סגור. וכשעשו את זה, אתם הולכים, תעשו מה שאמרתם. נגמר, אם אני אצליח בזה, כשאני אצליח, שיהיה את האתגר, שאני אצליח באתגר הזה, אז אני אתן פרס לעצמי. למה שאני אחכה שמישהו ייתן לי פרס גביע? אני אקנה לעצמי משהו יפה. אז תעשו את זה אתגר במקום בעיה. עכשיו, זה המחשבות, אני לא יודע אם אתם יכולים לראות את זה, זה לא קשור, כי אני מדבר על זה, זה בשביל להזכיר לי. יש מחשבות החיוביות, שהן מצוינות, ויש מחשבות שזה ההפך, ששואלים את מישהו, למה לא עשית את זה? אני לא יכול להיות עצמאי, כי אני לא למדתי מספיק, ואין לי את הביטחון, ואין לי את הזמן, ואני לא יכול, ואין לי את השכל. אז בטח שהם לא יעשו את זה. כי הם חושבים כל הזמן שלא יכולים לעשות את זה. כי המחשבות הן נגטיביים, שליליות. אז אם יש מחשבות שליליות, תשכחו שיכולים לעשות משהו, כי לא יכולים לעשות משהו עם מחשבות שליליות. כל אתגר יכולים להשיג עם מחשבות חיוביות. ואחת המחשבות הכי חשוב זה, אני יכול
כי אני חושב שאני יכול. אם אני חושב שאני יכול, אני אוכל לעשות את זה. נכון? אם אני חושב שאני יכול לעשות את זה, אני אוכל לעשות את זה. ויש, תמיד יש דרך. תמיד יש. אם זה לא ככה, אז נעשה משהו אחר. אם זה לא הולך ככה, אז נעשה משהו שאולי כן ילך יותר טוב. כי יש תמיד דרך אחרת. אין דרך אחת לעשות משהו. יש תמיד דרכים אחרות. והיה לי משהו שתמיד עשיתי, שהיה לי A-Team. תמיד היה לי בראש שיש לי A-Team, זה advisory team. זה לא הסרט, יש A-Team סרטים. זה לא מדבר על הסרט הזה. היה לי בשביל עצמי advisory team. וזה advice על כל נושא שחשבתי לעשות. היה לי advice. ה-advice הזה, אל תחשבו שזה עולה המון כסף, כי זה לא עולה שום דבר. כל אחד יכול לקבל את החבורה הזאת, advisors. מה זה advisor? זה אתה חושב, מה הבן אדם הזה היה עושה אם היה לו את האתגר הזאת, מה הוא היה עושה? ויש מלא ספרים, מלא אנשים מאוד חכמים ומאוד מוצלחים, והם אומרים לנו מה הם עשו, איך הם הגיעו לזה, מה הם עשו. זה מאוד פשוט, רק צריכים לקנות את הספר ולקרוא. למשל, אם אני רוצה להיות פילם דירקטור, מפיק סרטים, אז אני אקנה ספר של אחד מהאלפים של המפיקים היהודים בהוליווד, כל הוליווד זה יהודי, ונקרא איך הוא הגיע לזה. כי אף אחד לא התחיל להיות מפיק שהוא נולד. אף אחד לא. הם עשו כי הם רצו את זה, והם עשו את זה. אז אם אני רוצה להיות מפיק קולנוע, אז אני אקרא על מפיק קולנוע, והוא יהיה האדוויזר שלי. הוא ייתן לי את הרעיון, מה לעשות. שאני לא צריכה לעשות כל דבר, איך לעשות את הסרטים, אני אמצא מישהו שיכול לתת לי את ההצעה. כי תמיד יש דרך, כל אחד שמפורסם, אתה יודע אם אתם מכירים וירג'ין אטלנטיק, ריצ'רד ברנסון, אתם מכירים את השם ריצ'רד ברנסון? כי דרך אגב, הרבה אנשים שהיו שם, שבאתי לפני כן, שאני באודיאנס באנגליה, מכירים את כל אחד מהאחרונים, כל אחד ואחד, אישה שישבה בתוך אמבטיה, מאוד מפורסמת, אנשים מכירים את כל האנשים האלה. אבל ריצ'רד ברנסון הוא מולטי-מיליונר, אחד האנשים הכי חשובים באנגליה, הכי מוצלחים. הוא עושה את כל, הוא התחיל עם וירג'ין רקורד, זה תקליטים, וירג'ין תקליטים, ואז הוא קנה אווירונים, והוא ממש הכי מוצלח. הוא התחיל משום דבר. ואני הצלמתי אותו, והייתי איתו שעתיים ודיברנו, והיה לו הוא אומר לי, אתה רוצה לשתות משהו, קוקה-קולה? אז אמרתי, אוקיי, כן. אז יש לי קוק חדש שלי, עכשיו אנחנו וירג'ין קוק. אז הוא נותן לי כוס, זה היה נורא. אבל זה היה משהו חדש שהוא הולך לעשות, וירג'ין קוק. זה בקבוק יפה עם הווירג'ין, הסימן שלו, והקוק היה נורא, אבל לא יכולת. אמרתי, כן, זה מאוד טוב. מה שלא הצליח לו, זה לא הצליח. ואף אחד לא קנו את זה, כי כל אחד שטעם את זה, מצא שזה לא טוב, אין לזה טעם טוב. אז הוא לא הצליח בזה, אבל הוא הצליח בהמון דברים אחרים, והיה לו, על השולחן שלו, היה לו מטוס, כי יש לו מלא מטוסים, וירג'ין אטלנטיק, שהולכים, לא הולכים מפה, אבל מאנגליה, הולכים לאמריקה, כל העולם עם וירג'ין אטלנטיק. והיה לו את הדגם של הקונקורד. אני לא יודע אם אתם זוכרים קונקורד, כי זה נפל לפני הרבה שנים שזה התרסק. אבל שמעתם מקונקורד? כן, זה האווירון הכי משוכלל שמגיעים מאנגליה לאמריקה ב3 שעות. זה נעשה כל כך מהר, זה היה משהו יוצא מן הכלל. והיה לו על השולחן שלו, שולחן הקפה, היה לו את הדגם הזה, של המטוס הזה, עם הסטרייפס של וירג'ין. כי הגול שלו, המטרה שלו הייתה לקנות אחד כזה בשביל הצוות שלו, שיהיה לו מטרה. ואז כשזה נפל, כשהתרסק, אוקיי, המטרה הזאת לא התקיימה. אבל הוא ניסה הכל. יש בלונים מעופפים, הוא עושה אותם, הוא רייסס, הוא ממש בן אדם יוצא מן הכלל, והוא מנסה הכל. אם זה לא מצליח, אז אוקיי, יש דרך אחרת, תמיד יש דרך אחרת. אז הוא לא יעשה את זה, הוא יעשה משהו אחר. אבל תמיד מנסה, כי אם לא מנסים, לא מקבלים. צריכים כל הזמן לנסות. אז תמיד יש דרך. והכל אפשרי. הכל אפשרי. מי היה חושב לפני 20 שנה, או 30 שנה, שישראל תהיה כל כך משוכללת,
תמיד חשבנו, ישראל זה תפוזים, ג'אפה אורנג'ס. זה מה שלפני 30 שנה, זה היה ג'אפה אורנג'ס, זה כל מה שחשבו על ישראל, זה ג'אפה אורנג'ס. ועכשיו, לא חושבים על ג'אפה אורנג'ס, כי זה דבר האחרון, זה אכפת לנו פה לג'אפה אורנג'ס, זה לא משנה את ג'אפה אורנג'ס. עכשיו, זה ההייטק, זה מיליונים. לא יכולים לעשות מג'אפה, תפוזי ג'אפה, לא יכולים לעשות מיליונים. אבל מזה יכולים. אוקיי. ודבר האחרון פה, זה מאוד מאוד חשוב, זה הלקוח תמיד צודק. אבל תמיד צודק. אין מקום שהלקוח לא צודק. אפילו שהוא לא צודק, כן צודק. ואני אספר לכם איך היה לנו כל כך שירות פנטסטי, אמרתי לכם, ולא רציתי לקבל, קיבלנו 10, ב-20 שנה קיבלנו 10 תלונות, והיינו באוטו, ופתאום טלפון מצלצל, אישה מצלצל, היא אומרת, קיבלתי את תמונות שלי, ואני בהלם. זה מה שחשבתי, מה קרה? למה את בהלם? מה, התמונות לא בסדר? אני בודק כל תמונה שיוצאת. לא, תמונות בסדר גמור. התמונות יפות. לא, זה הקבלה שקיבלתי, היא עקומה. זה לא נכתב ישר בקומפיוטר שלך. וחוץ מזה, השם של הרחוב לא היה מודפס נכון, זה היה שגיאה. ואשתי וכל האנשים שבאוטו צחקו, חשבו, זאת היא ממש משוגעת. 100% משוגעת. אז אמרתי לה, את יודעת מה? את מאוד מאוד צודקת, 100% את צודקת, ואני אגיד לך מה שאני אעשה בשבילך, אני אפיס את הקבלה מעצמי, אני אעשה את זה, אני אשלח לך קבלה חדשה. ועוד דבר שאני אעשה לך, כי אני יודע שהיום אין אנשים שכל כך מדויקים כמו. אז מה את רוצה לעבוד בשביל החברה שלי בבקינג פלאס? את יכולה לעבוד בשבילי. זאת אומרת, לא, אני כבר 90, אני לא יכול לעבוד, אבל תודה רבה. הלקוח תמיד צודק, אפילו שמשוגע, צודק. עכשיו פה היה כתוב לפני שנה, היה כתוב, מאחלים לכם שנת לימודים מהנה ומצלחת. למה מהנה ומצלחת? למה לא רק מצלחת? כי הנאה זה דבר הכי חשוב שמביא אותנו למקום שיהיה לנו מזל והצלחה והכל. זה כי אנחנו מחפשים הנאה. כי מהיום שנולדנו, נולדנו דרך כאב, ואז יש לנו הנאה. וכל החיים שלנו מנוהלים על ידי הכאב וההנאה. והמוח שלנו עושה כל הזמן, הוא עושה שווי משקל. זה יגרום לנו הנאה, או זה יגרום כאב. ואם משהו הולך לגרום כאב, אנחנו ממש לא רוצים לעשות את זה. כמו למשל, יש רופא שיניים. חושבים רופא שיניים, חושבים כבר כואב השם שאתה חושב שאתה רופא שיניים. כי זה כאב. בשבילי, רופא שיניים זה כאב. אבל מה אם יש לי כאב שיניים? אני לא יכול לרוץ מהר מדי, ללכת לשם, בשביל שיפסיק לי את הכאב. כי עכשיו הכאב יותר חזק, ואני יודע שיהיה לי הנאה אחרי שהייתי אצלו. אז כל החיים שלנו, אנחנו מודאגים לזה שיהיה לנו הנאה מכל מה שאנחנו עושים, ושאנחנו נימנע מכאב. אז מפתח זה ההרגשה, שנרגיש שבגלל זה אתגר נשמע יותר טוב מבעיה, זה הכל אתגרים, ושייתן לנו הנאה, לא נגיד מילים שליליות. המפתח זה עכשיו זה הנוסחה, בשביל שיהיה לנו נוסחה, שכל הזמן מחשבות טובות, ושנעשה דברים טובים, ושלא נדבר עם מילים שליליות והכל, יש לי נוסחה. וזו נוסחה שאני לא חושב שראיתם, מי שמכיר את הנוסחה הזאת. אני לא חושב, אתם כולם מאוד באוניברסיטה, אבל אנשים לא מכירים, זו נוסחה שלי. אוקיי, בנוסחה זה ככה, זה plus Q equals plus A, ו-minus Q equals minus A. מה זה Q? שאלה. אז שאלות חיוביות מביאים תשובות חיוביות. ושאלות שליליות מביאים לאנסס שליליים, לתשובות שליליות. אם אנחנו שואלים עצמנו כל הזמן דברים חיוביים, אנחנו נקבל את הפתרון. כי הקומפיוטרס הכי מהירים בעולם לא כל כך טובים כמו שהקומפיוטר פה למעלה בראש שלנו. אין, לא יכולים לבנות משהו כמו שאלוקים נתן לנו. ונשאל את השאלות הנכונות, נקבל את הפתרונות. זה כמה שאלות. יש מאות שאלות שיכולים לשאול את עצמנו בכל תחום שאנחנו. אבל זה שאלות. אני לא יודע, אתם יכולים לראות את זה או אתם רוצים שאני אקריא לכם את זה? רואים את זה? זה הדברים שנוגע לכל אחד. כל אחד חושב מה נוגע אליהם. איך אני יכול לשפר את עבודתי? אם תשאלו את זה, אתם תקבלו את התשובה. אתם לא צריכים ללכת לחפש בספרים. אתם יודעים איך לשפר את זה. איך אני יכול ללמד את הילדים שלי יותר טוב? איך
מה לעשות? ואם אתם שואלים את זה וחושבים על זה, תקבלו את התשובה. זה מאוד מאוד פשוט. זה כמו שבקומפיוטר אתה שואל את גוגל איך מקבלים, אז אתם תקבלו תשובה. כל מה ששואלים, מקבלים. וזה מה שאני ממליץ. כל הזמן לשאול את התשובות החיוביות. אז איך אני יכול לעשות יותר, אני יכול להרוויח יותר? אז תחשבו על זה. אם תשאלו את השאלה הזאת מספיק פעמים, תחשבו על זה, איך אני יכול להרוויח יותר? אתם תקבלו תשובות. זה אוטומטי, אפילו בלי לעשות גוגל על הקומפיוטר, כי הקומפיוטר הזה את זה. איך אני אמצא יותר זמן להקדיש למשפחתי? כי זה מאוד חשוב, זו שאלה מאוד חשובה. כי זה מאוד קל לעבוד. אבל מה מהמשפחה? הם לא יהיו שם תמיד. ובסוף החיים, אף אחד, לא קראתי באף מקום על מצבה שהיה כתוב, חבל שלא עבדתי יותר קשה. זה לא חושב קיים, אבל יש אנשים שבסוף חושבים, הייתי יכול to spend more time עם הילדים שלי, הייתי יכול להקדיש להם יותר זמן. מה עליי לעשות בכדי להיות בן אדם טוב יותר? ללכת לשיעורים. כל מה תשאלו את השאלה הזאת, תקבלו את התשובה. ב100% תקבלו את התשובה. אתם לא צריכים לחפש פה ושם, כי זה השאלות. תקבל תשובות. כמה דקות יש לי עוד? עוד כמה דקות? 5. אוקיי. אני רוצה לסיים. זה אנשים שבהוראה, אני תמיד אוהב לסיים עם... זה לא סיפור, זה שיר, אבל אני לא שר את זה. באנגלית יש a song and there's a poem. ובעברית הסתכלתי מילון, ואין את זה. יש poem זה שיר, ושיר זה שיר. אני לא יודע אם יש עוד מילה בשביל poem. מזמור? מזמור, אוקיי. אז כשאני מדבר עם אנשים בהוראה, אני מוצא שזה מאוד חשוב, כי אנחנו, שנותנים הרצאות ומדברים לאנשים, זה מאוד חשוב שלא נגיד להם בדיוק איך להיות, כי כל בן אדם יש להם את התכונות שלהם ואת הקרקטר שלהם, וצריכים לשמור על זה, לא לשנות אותם. אז אני אוהב לסיים זה באנגלית, אבל אני חושב שכולכם פה יבינו את זה. It's a little boy on his first day to school. He had crayons and he started to draw. He drew colors all over the paper because flowers is what he saw. The teacher said, "What are you doing, young man?" "Painting flowers," he said. "Well, it's not the time for art, young man. Anyway, flowers are green and red. And there's a time for everything, young man, and a way it should be done. You must show concern for everyone else because you are not the only one. Anyway, flowers are red and green leaves are green. And there is no need to see flowers in any other way than the way they always have been seen." The little boy, he's only 4 years old, he says, "But there are so many colors in the rainbow, and so many colors in the morning sun, and there's so many colors in flowers, and I can see every one." And the teacher said, "You stupid boy, there are ways that things should be, and you'll draw flowers the way they are. So repeat after me. Flowers are red, and green leaves are green, and there is no need to see flowers in any other way than the way they always have been seen." Little boy says, "But there's so many colors in the rainbow, and so many colors in the morning sun, and there's so many colors in flowers that I can see every one." Well, the teacher stood him in the corner. He said, "It's for your own good, and you'll stay there till you get it right and responding like you should." Well, pretty soon the little boy became lonely, and frightened thoughts filled his head. So he went up to the teacher, and this is what he said. He said, "Flowers are red, green leaves are green, and there's no need to see flowers in any other way than the way they always have been seen." Well, time moved on, as it always does, and they moved to a different town. The little boy went to a different school, and this is what he found. The teacher there was smiling. She said, "Painting is so much fun, so let's do flowers, and let's see the colors of the flowers, and let's see everyone." But the little boy painted flowers, each row in green and red. When the teacher asked him why,
Guess what the little boy said? Flowers are red, and green leaves are green, and there's no need to see flowers in any other way than the way they always have been seen. Okay, תודה רבה. אם יש לכם שאלות, אני לא יודע אם יש לי... אני חושב בשביל שאלות, אבל תודה רבה לכולם, ושנשארתם ושתהיו מוצלחים ובריאים ומצוינים. יש שאלות? אוקיי, או שהבנתם את זה, או שלא הבנתם, אני אבוא בחזרה שנה הבאה. תודה רבה.